ואני עוברת אל הדוברת הבאה שלנו. אני שמחה מאוד להזמין את דוקטור יושבה סמט שיינברג, חוקרת ספרות עברית. עבודת הדוקטור שהיא כתבה במחלקה לספרות עם ישראל באוניברסיטת בר אילן הוקדשה לחקר אפיטפים עבריים. האנתולוגיה, שירת ההשכלה העברית מבחר, שערכה יחד עם יהודה ויזן, יצא לאור בהוצאת דחק לספרות טובה בשנה שעברה. הספר הוא מבחר מקיף ויחיד מסוגו, המכיל מאות שירים שנכתבו בידי למעלה מ-160 משוררים ומשוררות בני תקופת ההשכלה. רבים מן השירים המובאים במבחר הזה לא נתפסו בשנית מאז הופעתם לראשונה בספרים ובכתבי עת במאות ה-18 וה-19. אחדים מהם שנתגלו במהלך האיסוף בכתבי יד לא נתפסו מעולם קודם לכן. דוקטור סמט שיינברג תישא דברים על רחל לוצאטו מורפורגו. יושבה, הבמה שלך. שלום לכולם, שומעים אותי בסדר? תתקרבי עוד טיפה אם את יכולה, שנשמע אפילו בסדר, עכשיו בסדר? כן, יותר טוב. אז אני אדבר על המשוררת העברית המודרנית הראשונה, רחל מורפורגו. תוכלו למצוא אותה בפרויקט בן יהודה תחת השם רחל לוצאטו מורפורגו. אני לא בטוחה שהיא הייתה מסכימה לתוספת הלוצאטו, כלומר זה קצת מעניין מי היה אחראי על התוספת הזאת בפרויקט בן יהודה. בעשר דקות או קצת יותר אין לי אפשרות להספיק שני דברים, אני צריכה לבחור אחד. התלבטתי בין שני עניינים. העניין הראשון שהתלבטתי ודחיתי אותו על הסף היה איזשהו ניסיון להיכנס לפולמוס שהתעורר סביב המשוררת הזאת, רחל מורפורגו, ביחס לשאלה אם היא הייתה בסך הכל קוריוז, או שהיא הייתה משוררת רבת ערך בספרותנו. כאמור, אני בוחרת לא לעשות את זה כאן. מה שאני כן רוצה לעשות היום כאן ביחד איתכם, זה להקדיש את הזמן הקצר שיש לנו לגיבורה הראשית של יום האישה הבינלאומי, וזאת היא תקרת הזכוכית. את תקרת הזכוכית אני רוצה לבדוק פה ביחד איתכן ואיתכם, ולשאול כמה שאלות על תקרת הזכוכית הזאת, ואיך היא בדיוק חוסמת או מאפשרת במאה ה-19 בקרב נשים כותבות, או בקרב אישה אחת כותבת עברית. אז קצת על רחל מורפורגו, מה שאפשר ככה להגיד על קצה המזלג, היא נולדה בשלהי המאה ה-18, בשנת 1790, בת למשפחת לוצאטו המיוחסת, אריסטוקרט, משפחה מאוד אריסטוקרטית, אצולה אינטלקטואלית בטריאסט, שזו עיר נמל באיטליה, ורחל מורפורגו, מבחינת הייחוס שלה, סבא שלה היה משורר, יצחק לוצאטו, איפשהו שם בשושלת יש גם את הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, בן דוד ראשון שלה, והצעיר ממנה בעשור היה שדל, שמואל דוד לוצאטו, ובסך הכל היא גדלה באווירה תרבותית מאוד מאוד מתקדמת, משכילית מאוד. יהודי הנמל שיושבים בטריאסט הם יהודים שנחשפו להשכלה מוקדם יחסית, ומחנכים גם את הבנות שלהם להיות משכילות, אבל ההשכלה שבנות זוכות לה בשלב הזה בקרב יהודים בטריאסט היא בעיקר השכלה כללית. הן לומדות איטלקית ולומדות גם גרמנית, לומדות מה שיעזור להם בתחום ההשכלה הכללית. ורחל מורפורגו היא מקרה מאוד מאוד מיוחד של אישה או נערה צעירה שמתוך איזשהו כוח פנימי או דחף אדיר ביקשה לעצמה להתגדר בתחום המאוד גברי של לימוד תורה. מגיל 13 או מגיל 14 היא משתתפת בשיעורים הפרטיים של האחים שלה, והיא לומדת משנה, ואחר כך לומדת גמרא, ואחר כך נחשפת גם לזוהר ולכל מיני טקסטים קבליים, אבל לאט לאט היא מכשירה את עצמה להיות תלמידת חכמים ממש. וזה דבר נורא נורא מפליא, ונורא חסר, זה דבר שמאוד לא מאפיין נשים בתקופה הזאת, ויחד עם העניין הזה, היא מביאה איתה עוד שתי הפתעות גדולות מאוד. ההפתעה הראשונה היא כל מה שקשור לסגת הנישואין שלה,
שזה סיפור ארוך ומסועף, אני אזכיר אותו כאן קצת ממש על קצה המזלג. היא סרבנית נישואין, בתקופה ובגיל שזה היה ממש תופעה מוזרה וסינגולרית לחלוטין, היא בררנית מאוד, היא בשום אופן לא מוכנה לשמוע מה יש להורים שלה לומר, היא רוצה למצוא לעצמה את השידוך שלה, וזה מגיע עד כדי כך שהיא עומדת ברווקותה המון שנים, באיזשהו רגע נתון בזמן היא מקבלת משדל, משמואל דוד לוצאטו, בן דודה, היא מקבלת איגרת נזיפה, כתובה כסונט, אם תרצו סונט נזיפה שהוא כותב לה, ובסונט הזה אני אקריא אולי שורה אחת ממנו, הוא כותב לה, מי זה תפו בת כוח, אלמת חיל, כיתך ליבה בטיח ובמו כופר, מאוס כל בחור טוב עושה חיל, כן? למה את בררנית כזאת? והיא לא פריירית, היא מחזירה לו בסונט משלה, ובסונט משלה היא מספרת סיפור, וכך היא כותבת, מצאתי הפעם נער בן חיל, לא יחפוץ במוער או אשכול כופר, תשימו לב שהיא עונה לו במטבעות לשון שהוא תובע לה, בוחר יחס כשר מהון וחיל, אך לא רצו הוריי, לא אהבו כופר, לתת בקשתו עם כוח חיל, תחו ליבם בטיח ובמו כופר, לזאת אמור אומר, הסקט משיח, לא אנסה לעד, אף אם משיח. כן, הטינג'רית הסרבנית הזאת מצירה הצהרה די רצינית, אני לא מתכוונת להתחתן, אפילו אם המשיח יגיע. חילופי האיגרות האלה או הסונטים האלה שהם מצטחצחים זה בזה, נתפסו אחר כך, בשלב הרבה יותר מאוחר, בכוכבי יצחק, שזה היה כתב העת המשכילי של האימפריה האוסטרו-הונגרית, ויהודי איטליה, יהודי טריאסט בוודאי היו חלק מהדבר הזה, ומה שמעניין הוא שהסאגה הארוכה הזאת מסתיימת בנוקאוט של מרופורגו, היא מתחתנת בסוף, אבל בגיל 29, שאני לא צריכה לסבר את אוזניכם, זה בוודאי עניין רציני מאוד לעמוד ברווקות עד גיל כזה באיטליה של ראשית המאה ה-19, והיא מתחתנת עם בחור שהיא בוחרת לעצמה, ועם יעקב מרופורגו שהיה סוחר, לא מתאים לה, אני מניחה שלא מתאים למה שההורים תכננו לה, אולי כן, לא ברור, אבל כשהיא מתחתנת היא פוצחת בשיר וכותבת את אחד השירים היותר מוכרים שלה, תודה לאל נורא, לא עוד אהיה שוממת, אשליך את כל מורה, לא עוד אהיה דוממת, בחור יפה עיניים יהיה פאר ראשי, נתן אדון שמיים שאהבה נפשי. מעניין לחשוב על זה שנורא חשוב לה להדגיש שהוא נורא שהוא יפה עיניים. האמת היא שהניסויים האלה האמת היא שאין לנו שום דרך לדעת מה קורה בחדרי חדרים, אבל ממה שקסטיליוני, הביוגרף של רחל מרופורגו הראשון, כותב עליה, אפשר להסיק שזה לא, נאמר את זה בעדינות, שהיא לא ממש שמחה במסגרת הנישואין שלה. ילדה לו שלושה בנים ובת, לא נישאו, ארבעה. הייתה איזו כללה שרבצה על המשפחה. וזה הסאגה הראשונה והמפתיעה בחיים של האישה המיוחדת הזאת. הסאגה, או אני אפילו לא רוצה לקרוא לסאגה, אבל העניין השני והמפתיע, והוא מפתיע בכל קנה מידה, הוא שהיא כתבה שירה, ושירה עברית, כי שירה איטלקית כנראה במעמד מסוים של אצולה איטלקית או של אינטלקט איטלקי מסוים, זה היה קיים. אני מניחה שנשים החזיקו מחברות וכתבו כל מיני שירים כמנהג הזמן והתקופה, אבל שירים עבריים זה ממש חידוש גדול, ולא רק החידוש שהיא כתבה אותם, אלא גם פרסמה אותם בכתב העת כוכבי יצחק שהזכרתי קודם, בתיווך של שדל, ואז קורה דבר מאוד מעניין, ואליו אני בעצם חותרת. לנסות לברר איך נראית תקרת זכוכית של אישה במאה ה-19 שיש לה אספירציות בתחום של הפרסום, אבל, וזה אבל גדול,
היא לא אחות של שייקספיר, כמו שלימדה אותנו וירג'יניה וולף, יש לה באמת פריבילגיה לפרסם ולהתקבל, וגם אפילו להיות אהודה מאוד, אבל תקרות זכוכית מסוג מטעטע מאוד וממזרי מאוד יש לה. ואותם אני רוצה להכיר לכם בקצרה. בזמן אמת, השירים שלה מתקבלים בהרצה אדירה. על כל שיר שהיא מפרסמת בכוכבי יצחק, 3 שירי הלל ושבח בתגובה מקרב כל מיני משכילים ומשוררים שמפרסמים. אבל תראו איך זה נראה, אני אנסה להקרין פה מצגת קצרה. תראו איך נראים שירי שבח של משוררים שעונים לה או שמגיבים על הקסם הזה של אישה כותבת. אנחנו לא נקרא כמובן את כל השירים ואני הדגשתי משפטים קצרים. גטינארה מקזלי, יש לו שם איטלקי מהמם, היה רב ומשורר עברי וכתב אל המשוררת העברייה רחל מורפורגו באחד מגיליונות כוכבי יצחק בתגובה לפרסומים שלה, שיר הלל כזה בנוסח התקופה. אני הדגשתי לכם כמה שורות, למשל, מופת אלוהים זה מעין כמוהו היום בישראל, לראות בואו כל אוהבי תורת ושפת עם עבר, אישה תסובב גבר. התחושה היא שהוא נורא מופתע מהרעיון הזה שאנשים, אישה כותבת בעברית, אל תפספסו את הבואו תראו, בואו תראו איך זה נראה החיה המוזרה הזאת, קצת כמו זה גן חיות הוא יוצר לה כאן סביבה, אישה תסובב גבר כפרפרזה על נקבה תסובב גבר מירמיהו, זו דוגמה אחת קטנה, דוגמה שנייה מנדלשטרן, העורך המיתולוגי של כוכבי יצחק, מאוד אהב שרחל מורפורגו מפרסמת אצלו, בגלל שכל פעם שהיא נתנה לו שיר לפרסום, אז היה הרבה בז, הייתה הרבה התעניינות בתופעה הזאת של אישה כותבת עברית, וכשהיא מדי פעם התעצלה, או לא שלחה שיר, או שתקה, זה הבהיל אותו. ובתור עורך הוא דרבן אותה לכתוב, אבל איזה מין דרבון זה, שימו לב איך הוא נוקט ברטוריקה מאוד מאוד מעניינת, שאול ישאלו באבל קוראי, בעין נחמה, איה הוד משוררת, אי טל ים מורדת, והוא שואל ככה בשאלה רטורית, האם רחל הכרה עמדה פתאום מלדת? מדוע נדמת פתאום לרחל נעלמה? כן? כשהמשוררת העברייה הראשונה חובה משבר כתיבה או שתיקה, למשך זמן מסוים, אז הדימוי הראשון שעולה לבעל כוכבי יצחק זה רחל הקרה עמדה פתאום מלדת. זה מעניין לראות את הדבר הזה. התגובה הכי מעניינת בעיניי, אני חושבת שקלוזנר מונה משהו כמו 11 שירים שנכתבו רק בכוכבי יצחק, אולי 10-11, נורית, אני רואה שאת מנענת בראש, אז אם יש לך מידע אחר, אבל מונה מספר די גדול של שירים שנכתבו לכבודה של מורפורגו, ווינקלר, שהיה משכיל מטרנסילבניה, אחד מראשוני משכילי האזור, מקדיש לה 2 שירים. אחד מהם הוא מכתם קצר, שאולי אם נספיק נדבר עליו, אני לא חושבת שנספיק. השיר השני שגם אותו לא נקרא במלואו, הוא שיר שמעניין אפילו לראות את הלשון שבה הוא נוקט, ועוד יותר מעניינות הערות השוליים של השיר הזה. אתם רואים פה את הבית הראשון שפותח במילים, אחות לנו קטנה ושדיה כמגדלות, בפרפרזה על הפסוק משיר השירים, אבל קודם כל תהילה לרחל, ותשימו לב להערה שהוא מוסיף כאן, היא האישה הנפלאה, מרת רחל וצאטו, אשת מורפורגו, אשר הסירה סמלה, סמלת נשים מעליה, ותד בגדי חמודות עדי אנשים, לשיר במקלות ובחוץ תרון השירי קודש, להלל ותתנבא ולא יספה. כן? הייתה איזה מין, לרגע אחד בא, הפציע בתולדות הספרות העברית והשתתקה. תשימו לב
הסירה את סמלות הנשים ותעד בגדי הנשים, ואז אחות לנו קטנה ושדה כמגדלות, לילד מסכן שפת עבר תרוג חליפות סמלות, תעניקה ודבש וחלב כאם נאמנה, בזמרת פיה תעוררהו והקיץ הנער, מפרי ידיה ילבש עוז לא יבוש בשער, וכן תעשה לזרו מדי שנה ושנה. יש פה תיאור של העובדה שהיא ככה מרוממת את השפה העברית. אבל אני רוצה להפנות אתכם פה לעוד איזה עניין קטן. מנשים באוהל תבורך רחל היקרה, כי מכל בנות חיל עדי חנה העקרה, לא ראיתי חגילך את אשת פלאות, יען כי חדל להיות לך אורח כנשים, ילדת ילדי שעשועים וזרע אנשים, וזאת לא האמין השרה גם במלאכי צבאות, כן? חדל להיות לך אורח כנשים הזה, שהוא קצת טעון, הוא לא קצת טעון, הרבה טעון, הוא מאיר על העניין הזה דרך נשים לבלות ימיהן בדברי הבל ורות רוח, ולא ברור מה עדיף, האם עדיפה ההערה שלו שככה מרחיקה את הביטוי אורח כנשים מפשוטו, או שאולי בכלל עדיף לחזור לכוונה המקורית, כאשר אולי, אני מציעה ככה בעדינות, הוא רומז לזה שרחל מורפורגו מפרסמת את השירים שלה רק בשלב מאוחר מאוד, לקראת שנות ה-60 לחייה, לעת זקנה, ויש פה איזה מין משחק כזה עם האורח כנשים. אני ממשיכה רק לספר בקצרה מה הטכניקה שנוקט וינקלר בשיר הלל, הספק מהלל, ספק מסתלבט הזה שלו. אני חושבת שהוא שיר מאוד מעניין, בגלל שהוא מקדיש כל בית לאחת ממשוררות המקרא, או לנשים החשובות של המקרא, ובכל בית הוא מצליח להתגולל על האישה המקראית, כדי להוציא את מורפורגו מהוללת יותר. למשל, שרה לא האמינה במלאכי צבאות שאמרו לה שהיא יולדת בן, אבל רחל כן מאמינה, או למשל, אני נותנת פרפרזה מהירה, רבקה נשאה מעט מים והשקטה את כל העדרים, אבל רחל לבדה משקה את כל חכמי הלב, או רחל, תשימו לב איך הוא כותב על רחל אימנו, זה מאוד מעניין, רחל ביקשה מאישה לתת לה זרע, כנשי המון עם, קצרי שכל וגדלי פרה, ביקשה בחורי אף גם את נפשה לקחת, כן, אבא לבנים ועם עין מתה אנוכי, ואת הרית וילדת ואין איש איתך בבית, ילדת נטעי נאמנים כגפן הזית, ירבו לכל חך כשמן המרקחת, כן, רחל הייתה אלימה קצת כמו קצרי השכל בדרישות שלה, ואת הרית וילדת לבדך. לאה חילקה את הדודאים שלה רק לאחותה, ואת, או הפוך, לקחה אותה מאחותה, ואת חילקת דודאייך לכל איש. אחר כך מרים הוא מאשים אותה בחוסר מקוריות, מרים העתיקה את שירתה מאח שלה, ממשה, את מביאה לנו שירים מקוריים, כך הוא עובר אישה אישה, ומוצא את הכבץ הזה לעשות סביב איזה מין חיסרון מסוים באישה המקראית, כדי להלל את רחל מורפורגו. אני זונחת רגע את וינקלר ורצה טבע, אנחנו חייבים לקצר, כי אני רק רוצה להראות לכם דבר אחד אחרון, שמאוד מעניין. מסע של דוב סדן, אנחנו קפצנו למאה ה-20, מסע של דוב סדן שנקראת עוגב רחל, מאוד מעניינת, אחר כך התפרסמה בספר המסות שלו, אבל תשימו לב, אנחנו אפילו לא נקרא אותה, אבל רק תשימו לב בתוך למרחב איפה היא משובצת, בתוך איזה הקשר ויזואלי או הקשר של של הטקסט. אנחנו רואים פה את המדור של לאישה ולבית, מבחר תשורות לחג, מבחר שריגים, הצעות של קוראותינו, רק חסר שיהיה פה איזה מתכון או משהו, ובתוך הדבר הזה מסע רצינית מאוד, אולי אחת המעניינות ביותר שנכתבה על רחל מורפורגו, שכתב דוב סדן, אבל המסגור הוא מאוד מעניין כאן. אז אני מסיימת את הדברים שלי במשפט סיכום, ורוצה לומר שבזמן אמת רחל מורפורגו התקבלה בהתלהבות אדירה, ובהתרגשות על ידי המשוררים שפרסמו ב
מיליה הספרותי שלה, אבל גם כשהם מגיבים לה, הם מגיבים לה בעיקר מתוך חשדנות מסוימת, או מתוך איזושהי התייחסות למימד הקוריוזי שבה. גם בקרב חוקרים שבמהלך המאה ה-20, כמו קלוזנר ואפילו סדן ושלונסקי, מי שלא התייחס אליה, תמיד תהו על השאלה אם היא קוריוז יותר משהיא משוררת רצינית או שהיא לא. ורק בעשורים האחרונים ממש, ואולי כאן חייבים להזכיר את המונוגרפיה המונומנטלית של טובה כהן, הוא גב נעלם, רק בעשורים האחרונים היא זוכה לאיזושהי התייחסות, ככל שמתפתח החקר המגדר, היא זוכה לאיזושהי התייחסות אחרת, חדשה, שבוחנת את המיקום שלה על רצף השירה העברית. לא תמיד ההתייחסות הזאת היא הוגנת לטעמי, לדעתי היא הרבה פעמים מאדירה אותה יותר ממה שהיא, אבל אני חושבת שאת תקרת הזכוכית אנחנו יכולים לראות מתמוססת לאט לאט בעשורים האחרונים. וזהו. דוקטור יושבה סמט שיינברג, תודה רבה על שהפכת חיים בדמות ההיסטורית המעניינת הזאת, כולנו החכמנו.